קלינאות תקשורת זה מקצוע שהוא מרתק מבחינה זו שהוא מאפשר שילוב בין ידע מדעי, טכנולוגי, מחקרי עדכני לבין ידע קליני, והוא נותן גם את הפן של יחסי מטפל-מטופל, קשר עם אנשים, תקשורת אנושית, שהשילוב הזה לדעתי הוא שילוב מנצח. החוויה מהתואר היא חוויה מאוד חיובית. היינו מוקפות במשך 3.5 שנים בסגל מרצים מדהים, בעמיתות למקצוע שכל אחת מהן היא אשת מקצוע נהדרת, ורכשנו הרבה כלים במהלך הזמן הזה, פרקטיים, תיאורטיים, מעשיים, ואנחנו מרגישות שאנחנו מוכנות לצאת לדרך עם הרבה, ידע ורצון. הייחודיות של התואר בהפרעות בתקשורת בקריה האקדמית אונו הוא קודם כל הדגש שאנחנו שמים על היישומיות ועל ההכנה הקלינית של הסטודנטים שלנו, שזה דבר שמושקע בו עמל רב וליווי מאוד אינטנסיבי של הסטודנטים. יש לנו גם שימוש במרכז הסימולציה שלא קיים באף מסגרת אחרת בארץ. החוויה שלי מהתואר הייתה חוויה מדהימה. הכרתי המון חברות ומרצים ומרצות טובים אחד-אחד. למדתי המון ידע מקצועי, תיאורטי ופרקטי. בסופו של דבר, אחרי כמעט 4 שנים, אני יודעת שעשיתי בחירה מצוינת. מבחינת אופציות תעסוקתיות, וואו, המגוון הוא רחב מאוד. בתי חולים, קופות חולים, מכונים להתפתחות הילד, מכוני שמיעה, עבודה בעמותות, משרד החינוך, משרד הבריאות, משרד הביטחון. תוכנית הלימודים בהפרעות בתקשורת נועדה להכשיר את הסטודנטים שלנו להיות קלינאי תקשורת בעלי הידע המדעי-מחקרי הכי עדכני שקיים, להיות קלינאים בעלי הידע הקליני הכי מקצועי, הכי up to date, ולהיות אנשי מחקר. אז אני לוקחת איתי מהתואר הרבה כלים תיאורטיים ופרקטיים להמשך הדרך, לעבודה עם האנשים בעתיד. אני מרגישה שצברתי הרבה התפתחות אישית וידע, ואני יוצאת קדימה לעתיד שלי עם הרבה יותר ביטחון בעבודה עם אנשים ורצון להמשיך בזה.